טוב. הם פגעו בך אורן. אה, מה אם הוא פגע בי? הוא עושה לא יפגע בי. שים סימפלייט עם אורן. מה אני אשים? הוא ישים אחרי שהוא יקבל. אתה רוצה סטייפר אמו? זה אותו דבר כרגע. אני עם 15 כרגע. דאון בשוב. דאון שוב. אתה בלי סנייפר? לא הבנתי. לא.